כל מה שאני מבקש ממך זה עוד קצת זמן, פיטי. לארי, we've had this conversation 100 times. אבל אם תיקח את האוטובוס והעול, איפה החיות שלי יגורו? You haven't made a dime in years. My carnival is not a charity. אבל המופע ישתפר. That's not my point. I know how much you care for them. I know how much your animals need you. יש להם רק אותי. לארי, I just don't think I can give you any more time. אני צריך רק 3 שבועות. 3 weeks. What can you do in 3 weeks that you haven't done in 3 years? היכנס, אני אראה לך. Oh! Poor Nana! Nana, מסכנה? זה עובר כל גבול! החוצה! החוצה אמרתי! No, Papa, no! כן, ויותר לא ירושו כלבים להיכנס לחדר ילדים! נאנה. נאנה מסכנה. כן, כן, נאנה מסכנה. ואבא מסכן? זה לא. אוך, מעצבן, איפה החבל הזה? טוב, תודה. אני מצטער, נאנה. אל תביטי בכך. זה לא אישי. זה רק... הרי את לא באמת אומנת. את סתם כלבה. והילדים אינם גורים, הם בני אדם. במוקדם או במאוחר ילדים חייבים להתבגר. But mother, I don't want to grow up. Oh, a pirate's life is a wonderful life. You're hot water, Mr. Smee. להוק המסכן יש כאב ראש נוראי. אסור להרגיז אותו. ובכן, קפטן, טוב לראות אותך שוב מחייך. כמו בימים הטובים שחלפו כשניהלנו חיים בריאים ונורמליים. כן, שדדנו ספינות, שיספנו גרונות. או, קפטן, מתי ננסה שוב להפליק בים? אתה יודע? משהו מתבשל על האי. צרות עם נשים. אני לא מעוניין להפיץ רכילות, אבל... הטבח סיפר לי שבין המלאכים מדברים... שיש שמועה שפן נחרים את אינטרבל. Why are you doddering in this highlight? Did you say Pan has banished Tinkerbell? כן, קפטן, ככה זה. But why? זה בגלל ונדי, קפטן. טינקר ניסתה להרוג אותה. טינק מקנה נורא. Well. לכן כדאי שנסתלק, קפטן. זה אינו מקום מתאים לפירט מכובד. That's it, Smee! That's it! As fast as you can. You can't catch me. I'm the gingerbread man! אתה מפלצת! I'm not the monster here. You are. You and the rest of that fairy tale trash poisoning my perfect world. Now tell me, where are the others? Fancy! I've tried to be fair to you creatures. Now my patience has reached its end. Tell me, or I'll... לא, אתה כפתור עם! לא, אתה כפתור הדופי! All right then, who's hiding them? בסדר! אגלה את הסוד! הסוד הסוד! יש ההוגה! יש ההוגה! Yes, I know the muffin man. Who lives on Drury Lane? ובכן, הוא התחתן להוגן ההוגה! יש ההוגה! The muffin man? אמרתי, יש ההוגה! She's married to the muffin man. My lord, we found it. Well then what are you waiting for? Bring it in! Ooh.
magic mirror. That's the Marlow clone! Evening.